הגיבוש. יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני, יחד אף אחד איננו משני. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד זה לזה נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול.